לכולם, אנחנו שמחים לראותכם בפרק השני של הפרויקט בלה צ'או, זה אנחנו, המיועד להצלת המקום הנפלא הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, והבמה שנותנת את המקום לכל סוגי האומנים שרוצים להופיע, שרוצים להראות את המוזיקה שלהם ולהשמיע מה שהם עושים. והיום אנחנו עם להקת סלע, ערב טוב לכם. ערב טוב. והשאלה הראשונה, כאילו, להיכרות, נקודת ההתחלה של להקת סלע. מאיפה הגעתם? איך התחברתם אחד לשני? מאיפה התחלתם? סלאבה הבסיסט, אנוכי ואורן המתופף, הכרנו לפני 17 שנה. וואלה. התחלנו לנגן לפני 17 שנה, אבל הרכב הנוכחי כפי שהוא, הוא כבר קיים כ-3 שנים. ואנחנו כתבנו את האלבום הראשון שלנו והקלטנו אותו כהרכב הזה. יש לנו גם גיטריסט שהוא לא נמצא פה היום. אבל ההיכרות של שלושתנו, כמו שאמרתי, לפני 17 שנה עם ניב, אנחנו מכירים לפני 3 שנים והתחלנו לעבוד ביחד. איך החלטתם שאתם חייבים לעשות מוזיקה? דבר. רק תתקרב למיקרופון שכולם ישמעו אותך. זה לא הייתה החלטה, זה פשוט קרה, זה בחר בנו, אפשר להגיד, אנחנו עשינו את הדבר הזה. אנחנו הגענו כל מיני דברים, הגענו קאברים, לאטין ג'אז, באיזשהו שלב דניאל בא עם חומרים מקוריים והתחלנו לעשות עיבודים, וזה פשוט התגלגל ותפס רצינות לאט לאט, ואנשים הלכו ורבה לכולם, אבל כל מיני, ועכשיו הגענו להרכב שאנחנו כל החבר'ה עולים, מה שנקרא, אנחנו זזים קדימה, דוהרים, כאילו זה משהו שהוא מאוד נדיר להרכבים כאלה. אנחנו עובדים באמת, זה הכל כאילו, יש אנשים שעובדים מופיעים של כסף, אנחנו לגמרי של אהבה. זה יופי. כולם אומרים ככה, אבל כולם רוצים כסף גם. אנחנו לא אומרים לא. איך החלטתם שצריכים לא רק לנגן ביחד, איך להופיע, להראות לאנשים? כשאתה יוצר, כשאתה כותב, אתה רוצה שהדבר הזה ייתן ביטוי בחוץ. כי אתה לא יוצר בשביל עצמך, אתה יכול להישאר בבית ולכתוב, ובזה נגמר הסיפור. אתה רוצה לקבל פידבק מבחוץ. ואז אתה מתחיל לחפש הופעות, ולחפש הופעות זה סיפור לא פשוט, בייחוד לז'אנר כמו שלנו, אבל בסופו של דבר זה עוד ועוד ועוד ועוד, ואתה אוגר ואוגר ואוגר הופעות, עד שפתאום זה כבר מתחיל להיות באוזן אצל האנשים. ועובדה, אנחנו פה. כל המוזיקה שאתם מעגנים זה מוזיקה מקורית. מוזיקה מקורית, כן. סבבה, אז יאללה נשמיע עוד משהו.
יפה מאוד. נהנית, אני לא רציתי שאתם תסיימו, יאללה שתמשיכו עוד. טוב, אמרתם שיש לכם אלבום ראשון, זאת אומרת שיש שני או שבדרך? האלבום השני, אנחנו בעזרת השם נקליט אותו בסוף חודש דצמבר הקרוב, ואנחנו מאוד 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 עובדים קשה על כך. חזרות, pre-production, הרבה מאוד עבודה. מקליטים את זה פה בארץ? מקליטים בארץ, כן. באמת, בזמן של האינטרנט יש הרבה אופציות לעשות את זה. אבל כן, זה מוזיקה שאנחנו מקליטים אותה לייב, אנחנו לא מקליטים אותה כל אחד בנפרד בבית, אנחנו נכנסים לאולפן ונותנים עבודה של יומיים של 12, 13, 14 שעות, מה שאנחנו רגילים לעשות. יש דעה כזאת שאנשים שעושים מוזיקה עושים את זה מקצועי, זה אנשים שעושים רק מוזיקה בלי לעשות משהו אחר בחיים. ואז כשהגיע המצב שאנחנו נמצאים בו, ואנשי אומנות התחילו לדרוש שתחזירו לנו את הבמות, תחזירו לנו את ההופעות, שאנחנו נוכל גם להופיע וגם להרוויח, הרוב החליט שמוזיקאים זה אנשים שלא עושים כלום בחיים חוץ ממוזיקה, והתחילו לשלוח אותם לעבוד או במפעלים או תחליפו את החיים שלכם כבר, תפסיקו לא לעשות כלום, תתחילו לעבוד כמו אנשים נורמליים. אז שאלה, אתם עושים רק את המוזיקה, או במה אתם נושמים בחיי יום יום? אם אנחנו יכולים לדבר על קטע של מה כל אחד עושה בחיים, מהנדס ביוטכנולוגיה, טבח, הייטקיסט, בן אדם גם הייטקיסט אפשר להגיד? כן, הייטקיסט. אז כן, אז there you go, כל אחד מאיתנו עושה משהו בנוסף בחיים שלו בשביל הפרנסה, וזה בתור סייד פרויקט, אבל סייד פרויקט מאוד רציני שכל אחד מאיתנו. לפי דעתי זה מאוד חשוב לציין שכולם עובדים, עובדים קשה. יש לנו מיקרופון אחד, אנחנו נעשה החלפות לך שאני... אבל אני חושב שזה גם חשוב שאנחנו עושים, זה לא בא בתור איזה, אני לא רואה את זה בתור חיסרון, שאנחנו כאילו מתעסקים לא רק במוזיקה, למרות שקולטים לפעמים בדיבורים בהתנסות כזאת, זה כן לוקח מאיתנו הרבה זמן, כאילו אפשר להגיד פול טיים. אם הייתי מוזיקאי אז ראינו מסוכים כל אחד בעוד 8 פרויקטים פול טיים, אבל אנחנו כאילו יש לנו את זה לרובנו, יש עוד דברים, כן, אבל זה לוקח לנו את הרבה זמן, וזה שאנחנו מתעסקים בעוד דברים זה רק אני חושב מוסיף לנו לתוך המוזיקה, כי אנחנו מביאים עוד הרבה ביות, אפשר להגיד ביות, כן, חוץ מזה להאריך את הזמן שיש לכם למוזיקה. כן, גם זה מוריד לחץ, כי מוזיקה לפעמים שמתי פוסט לפני כמה זמן, לפעמים זה מקצוע כמו כל מקצועות שאתה צריך להרוויח כסף ואתה מנגן בדברים שאתה לא כזה אוהב, זה לא מופרך, כאילו כשככה אנחנו מבטיחים לעצמנו לעשות דברים רק שאנחנו אוהבים, זה אחלה. יפה, אז נמשיך עם המוזיקה שנספיק כמה שיותר, יאללה. Thank you.
טוב, לפני שאנחנו נמשיך לדבר עם החבר'ה, אני רוצה לציין שהפרויקט הזה לא רק כדי שאתם תוכלו להכיר את הלהקות, להכיר את המוזיקאים ולשמוע מוזיקה טובה ולקבל הופעות טובות ובלי לצאת מהבית, אלא גם שברגע שהמצב יאפשר לנו לצאת, יהיה לנו לאן. אז הפרויקט הזה כדי להציל את המקום, את הבמה וכל הפרטים איך לעזור ואיך לשתף פעולה, אתם יכולים למצוא בעמוד שלנו בפייסבוק, אז תצטרפו, וביוטיוב אתם יכולים לראות בתגובות את הלינקים, את הקישורים, את כל הפרטים שאתם יכולים להיכנס, לקרוא, כל ההסברים הם שם. ואני חוזרת אליכם, איך אתם מסתדרים עם המצב הנוכחי שלנו? אני עובד חיוני, לכן אני לא נחשב, אבל... אני חושב שזה פחות מעניין מה אנחנו עושים, כולנו איכשהו מסתדרים. לא, מה שמעניין אותנו זה מוזיקה, איך אתם מסתדרים עם ההופעות, עם המוזיקה, עם... אז יש כמה צדדים, אני חושב שיש אפסייד מה שנקרא, שזה הנה אנחנו עושים אלבום, וכאילו היה לנו כבר שנה שעברה, יצא לנו לנגן פסטיבלים, אם אפשר להשוויץ פה, זה מקאונס, והיו עוד כמה, היה לנו טור קטן בפינלנד וארצות צפון, איך נקרא? Land of the North, נשמע יותר מקדים. והשנה היה גם כבר כמה דברים כמעט סגורים בפולין ועוד כמה דברים שעמדו על הפרק, וזה היה אמור לקרות במאי, הקורונה קרתה במרץ וזה לא קרה. אז החלטנו, בהתחלה התלבטנו, שלחנו וזה, ואז ראינו שאין מצב, וזה פשוט גרם לנו להחליט לעשות אלבום, ושמנו את כל הכוח שמה ודחפנו, וזה קרה הרבה יותר מהר, כאילו זה לא היה קורה. אז יש אפסייד לגמרי. עוד אפסייד נגיד שאפשר להגיד, זה הקטע של הופעות, כי נכון, כאילו הרבה מקומות נסגרו וכמו זה, וחייבים שיהיו, זה מקומות קטנים, מקומות גדולים בכלל, כאילו, אבל כאלה, אבל גם נהיה קטע של אנשים צורכים תרבות, ופתאום נהיה קהילות שאנשים עושים הופעות פרטיות בבית או במושבים, ועשינו כמה כאלה, כאילו בין הסגרים הופענו גם פה, אחד המקומות זה היה ממש מגניב, אבל יש מקומות שמתרגילים לבד כזה, פתאום מזמינים עוד 20-30 חבר'ה. עדיף לא לספר על דברים כאלה בינתיים. לא, זה קורה, אני חושב שבתור מוזיקאים, כאילו, אנשים יופיעו פה ויבואו, אבל כאילו זה גם, זה לא פוגע, זה לא דבר שלוקח לפה כי זה מושבים, אבל פתאום קורה, אני חושב שכאילו הרבה מוזיקאים זה כן דרך לזרות ככה, כאילו. טוב, יש אנשים שבמצב הזה מחפשים תירוצים למה הם לא עושים משהו, ויש אנשים שמוצאים משהו חדש, פתרונות, הזדמנויות חדשות. האם מצאתם משהו במצב הזה חוץ מהחלטה לעשות אלבום? היו עוד אפשרויות שנפתחו אך ורק במצב הזה? כן, זהו, חוץ מ... לא היה עוד איזו אפשרות כזאת כאילו של למצוא משהו גדול, אבל כן הייתה החלטה של פשוט להופיע בכל מקום אפשרי ולא להגיד אוקיי, אנחנו... ואז כאילו מה שקרה שמצאנו הרבה קהל כאילו חדש שלא היינו מוצאים ככה, כאילו עם כל הכבוד למקום הזה או עוד מקומות, זה פשוט כאילו יש קהל שפשוט לא מסוגל להגיע כי הוא נורא רחוק, אז שאנחנו באים לשם אז זה כן פותח דלת, למרות שכאילו זה לא, אנחנו באים מגבירים וזה כאילו קצת פרוויזורי, זה לא כמו פה, כאילו מקומות יותר קטנים, אבל אי אפשר להשוות הרבה. כל כך, אבל בכל זאת. יופי, תודה רבה, אז נמשיך עם המוזיקה? Thank you.
אני באמת נהנית מכל רגע, ולא בא לי שזה יסתיים, נו, באמת. אבל נשאר לנו לא הרבה זמן, ושאלה נוספת זה, להקת סלע, זה 100% עבודת צוות, או שיש מישהו אחד שמקבל החלטות? להקת סלע, זה ככה. אני חושב על... כעיקרון אנחנו, הגרעין היותר מחליט החלטות, וכותב ומאבד, זה בעצם שלושתנו. אורן, התפקיד שלו זה כל מה שקשור לעריכות וידאו, עריכות סאונד וכל הפלטפורמות הסושיאל שיש לנו, אז בעצם that's the guy. בעצם אפשר לספר גם איפה יש לכם, יש לנו ספוטיפיי, יש לנו אתר משלנו, פייסבוק, אינסטגרם, אנחנו באמזון, באייטיונס, בנדקמפ, אז זה כל הפלטפורמות. אז אין אפשרות לפספס את זה. יש לנו גם את הדיסק שלנו פה, אז גם את זה ניתן לראות, ואנחנו גם מחזיקים מפתחות. כל המורשנדייז שלנו הוא בתוך בנדקמפ. כן, מי שרוצה דיסק או מחזיק מפתחות, אתם יכולים לכתוב את זה בתגובות באתר שאתם צופים עכשיו, זה יוטיוב, זה פייסבוק, איפה שאתם נמצאים ואתם רוצים לקבל את זה. או לא לקבל את זה. אם לא תקבלו את זה, תפסידו. זהו, אז תכתבו בתגובות, אתם יכולים ליצור קשר, וכל האומנים שרוצים להצטרף לפרויקט הזה ולהופיע לבמה הזאת גם יכולים ליצור אותנו קשר דרך עמוד הפייסבוק או כל דרך אחרת שיש לכם. אז יאללה, נמשיך. לא נשאר הרבה זמן ורוצים יותר מוזיקה.
יפה מאוד. טוב, נשאר לנו זמן רק לקטע אחד, לצערי, כי אני מוכנה להמשיך. יש לכם עוד מעריצה עכשיו, מרגע הזה. שמחתי מאוד להכיר אתכם. ולפני שאנחנו ניפרד, רציתי לשאול, לאן אתם בעצם רוצים להגיע? לכל אחד יש חלום, יש מטרה. אז מה המטרה של להקת סלע? אני חושב שבגלל העולם של היום והקדמה של היום, מכירת אלבומים זה לא אקטואלית, אבל כמה שיותר להגיע להופעות, כמה שיותר להופיע, להופיע לא רק בארץ אלא בחול, כי אני חושב שהחומר שלנו בחול יותר עובד ויש יותר ביקוש שמה, שנוכל להיכנס לפסטיבלים יותר, שיהיה יותר הזמנה בשבילנו לצאת לשמה. אם אפשר להתפרנס מזה, אני חושב שכולנו נשמח, כן, בסופו של דבר. לא, לא רוצים כסף, לא צריך כסף. בסדר, אז אתה תיקח ועם כולם פופן, סבבה. לא, לא, לא. החלטנו. אסור לי. אז זהו, זה המטרה, אני חושב שבסופו של דבר כן לצאת ולהופיע ו-spread the word. אז שיהיה לכם בהצלחה, מגיע לכם, כי באמת... טוב, אתה לא בלונדיני, זה לא מתאים לך, אתה לא בלונדיני. שלום עולמי. טוב, אז קטע אחרון, אבל אני רוצה לחזור שוב שזה פרויקט של בלה צ'או. בלה צ'או זה אנחנו, וזה לא סוף להיום. בשעה 9 אנחנו מחכים לכם שוב לפרק השלישי, גם להקה מאוד מאוד מעניינת ומוזיקה טובה. ועכשיו הבמה של להקת סלע. כן, אולי רק כאילו במילה האחרונה על הפרויקט הזה, האדסטארט הזה הוא מאוד מגניב, ומי שלא יודע, כשהופענו פה בסגר הראשון יש בוח לקוקטיילים, ואני קניתי לי כמה באחד הצעות. אז אני חושב שאולי עוד מישהו פה מהלהקה עשה את זה, אז תעשו את זה גם אתם ותהיה פה שמח גם אחר כך. תודה, תודה שהזמנת אותנו. הקטע שננגן עכשיו זה קטע שהוא הטייטל של האלבום הראשון שלנו, והוא נקרא Belonging. Thank you.
Thank you.